וברוכים הבאים לפרק השישי של הפודקאסט היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט מוקלט באולפני הרדיו החברתי ברמת גן, אני גיא אתגר, סמנכ"ל מדיניות בתנועת דרכנו, והיום נמשיך בשאלה שעסקנו בה בפרק הקודם, ישראל לאן. חילקנו את הנושא לשני פרקים כדי לתת ביטוי מקיף לשתי זוויות משלימות החופפות, הזווית הביטחונית-צבאית והזווית האזרחית והגיאופוליטית. האם פנינו להסכם מדיני היסטורי שיביא לסיום המלחמה, או לכיבוש מתמשך של הרצועה, והקמת שלטון צבאי אפילו. ננסה להבין יותר לעומק מהם המרכיבים הצבאיים והביטחוניים של אותה הצעה להסכם אזורי, ומהם השיקולים המניעים את המערכת הפוליטית. אנחנו ממשיכים היום עם האורח השני שלנו, אלוף משנה במילואים, איתמר יער, מנכ"ל תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, ולשעבר סגן ראש המועצה לביטחון לאומי. שלום איתמר. בוקר טוב ושלום לכולם. תודה שבאת לאולפן לשתף מהידע והניסיון שלך, ובאמת, לפני שניכנס לעומק הדיון, נשמח לשמוע בקצרה על הרקע שלך ועל הפעילות שאתה מוביל בשנים האחרונות במפקדים למען ביטחון ישראל. אני יליד הארץ, ישראלי טיפוסי במובנים רבים, משפחה מהמייסדים של ראש פינה במקור. גייסתי בשנה חשובה למדינת ישראל, שנת 73'. תפקידים הבכירים האחרונים שלי בצבא, הייתי מפקד חטיבת טנקים 14, הייתי קצין האגם של זרועי היבשה, זה שאחראי על המבצעים ועל התכנון, נסעתי ללונדון, למדתי ביטחון לאומי במוסד שנחשב הבכיר ביותר בעולם ללימודי ביטחון לאומי, זה ה-RCDS, זה נקרא, הקולג' המלכותי הבריטי לביטחון לאומי. תפקיד האחרון שלי בצבא, הייתי הנציג של מערכת הביטחון בלונדון. החל הקשרים הביטחוניים עם הבריטים עם הפינים, פינים בפ׳, לא בסמך, ועם האירים. חזרתי לארץ, עזבתי את הצבא, הלכתי ללמוד כמה דברים שהרגשתי חסר, ואחרי פחות משנה קרא לי אפרים הלוי לבוא להיות במועצה לביטחון לאומי. התחלתי בתור זה שממונה על מה שנקרא הערכת מצב הביטחון הלאומי, והפכתי להיות הסגן. של ראש המל"ל דאז. הייתי במל"ל חמש שנים, הייתי אחד מהמעצבים של מה שבזמנו היה המשרד להגנת העורף. זה המשרד שהיה אמור לעסוק בהיערכות ובניהול של העורף האזרחי, בהבדל מהביטחוני במצבי חירום, כך שיש לי תמונה לא רעה של איך המערכת הממשלתית עובדת, לטוב ולרע. ואתה יכול לספר לנו קצת על הפעילות של מפקדים למען ביטחון ישראל? כן, בקרוב לשלוש שנים אחרונות אני המנהל של תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, כשהיושב ראש הוא האלוף מתן וילנאי. זו תנועה שהוקמה לפני עשר שנים, שכבר לפני עשר שנים הסיבה להקמתה הייתה ההבנה של מי שייסד אותה, שאם מדינת ישראל תמשיך לפעול וללכת בכיוונים שהיא הולכת דאז עשר שנים אחורה, אנחנו הולכים זקופים ויציבים לתהום. כשאחד מהדברים שבעינינו הם מרכזיים בתוך הסיפור, הוא זה שצריך להגיע לאיזשהו הסדר, גם אם לא שמים את האצבע בדיוק על המתכונת שלו, אבל צריך להתקרב לקראת הסדר בינינו ובין הפלסטינים, כי כל עוד זה לא קורה, אנחנו היהודים מיעוט בין הים לנהר. זה אומר שאנחנו מפספסים את המטרה העיקרית של הציונות, שתהיה מדינה אחת בעולם, שהאופי שלה הוא אופי יהודי-לאומי, והדרך היחידה לאופי יהודי מוצק זה היפרדות מהפלסטינים. איך בדיוק תיראה, איך ייראה הפתרון בסוף התהליכים, זאת סוגיה שיצטרכו להגיע בתהליך. אנחנו אבל בינתיים, לא רק שאנחנו רחוקים מתחילת תהליך, אלא המדיניות של הממשלה הנוכחית למשל, עושה המון המון דברים כדי כל הזמן להרחיק אותנו בכלל מהכיוון הזה, ולקרב אותנו למה שתיארתי קודם, לבנון. כן. אז נכון להחלטת הפרק, אנחנו נמצאים ביום ה-235 על המלחמה. מניין החטופים עומד על 125, לאחר שהתבשרנו על מותם של חטופים נוספים שגופותיהם חולצו. אתמול הגיעו משפחות החטופים לכנסת והציגו את uh, תמונותיהן של התצפיתניות ביציע של הכנסת בזמן שראש הממשלה נאם, uh, ודרשו ממנו להסתכל להן בעיניים. האולטימטום שגנץ הציב לנתניהו יפקע ב-8 ביוני. אם לא תהיה התקדמות עם עסקת חטופים, זו הייתה, זה בעצם האולטימטום שגנץ הציב. בינתיים אייזנקוט יצא בקול ברור בעד עסקה שבצידה הסכם אזורי הכולל הפסקת הלחימה, הכנסת חלופה שלטונית לחמאס ברצועה ואף הכרה בפתרון שתי המדינות לטווח הארוך. הלחימה ברפיח נמשכת והאירועים האחרונים שבהם נהרגו ברצועה כ-45 בני אדם, מה שקרה אתמול שלשום, עלול ללמד בעצם על הסתבכות נוספת ואולי פגיעה בלגיטימציה של ישראל בעולם ובלגיטימציה של המשך המלחמה. בטרם האירועים האחרונים, בית הדין בהאג הוציא צווים להפסקת הלחימה ברפיח, והתובע של בית הדין הבינלאומי הגיש בקשה לאישור צווי מעצר לראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון יואב גלנט. ביום ראשון שוגרו רקטות מהרצועה לאזור השרון בתל אביב, והלחימה ברצועה נמשכת, ולמען האמת, יש הרגשה שקצת לא רואים את הסוף. החטופים חוזרים בארונות, מניין ההרוגים מאמיר ל-1543. ופה אני רוצה לפנות אליך עם השאלה, איתמר, האם לדעתך יש לממשלה הזאת אסטרטגית יציאה מהמלחמה בעזה? תראה, אנחנו משתמשים במושג ממשלה. בעצם אנחנו מתכוונים, אני חושב, מה יש בראשו של ראש הממשלה. כי הוא זה שמוביל את העניין, למרות שהוא נסחט על ידי ה... גורמים הקיצוניים ביותר בממשלה שלו, וכל מהלך שהוא עושה, הוא בעצם מסתכל עליהם וחושב מה הם יגידו, ובהתאם לזה הוא פועל. ולכן השאלה זה מה הוא חושב קדימה. אני אגיד את הדברים הבאים. צריך להידבק למטרות המלחמה, ואני חושב שמטרות המלחמה הוגדרו במקור בצורה אה, טובה. ואני אומר במקור, זה לא היה בדקה הראשונה, כי בדקה הראשונה... לא הייתה מטרת מלחמה לשחרר את החטופים, אבל אחרי איזשהו זמן קצר יחסית זה הוכנס, וכרגע שתי המטרות הן אלה: פירוק היכולות הצבאיות והממשליות של החמאס, כדי שהחמאס לא יוכל לשלוט שם, ולהפעיל טרור, והוא שולט בטרור, בעזרת טרור, בציבור הפלסטיני עצמו, זאת מטרה אחת, והמטרה האחרת היא שחרור החטופים. אז בואו נבדוק מה קורה אל מול שני הדברים האלה. אל מול שחרור החטופים היה הישג יחסית משמעותי. שוחררו חלק מהחטופים, אבל זה קרה בשלב מאוד מוקדם, ומאז אה, ההתקדמות היא מאוד מאוד איטית. אז זה בנושא של החטופים, והשאלה איך אנחנו מצליחים לגרום לכך שמשחררים את החטופים. כדי להביא צינואר, לשחרר כמה שיותר חטופים, צריך ללחוץ עליו. והדרך היחידה ללחוץ עליו, זה ללחוץ עליו בכוח. הוא לא מושפע... לא מהשיחות של הנייה בקהיר או בקטר, או מה אומרים אלה או מה אומרים אחרים, מה זה בכוח? זה פעולה בכל אחד מהמקומות ברצועת עזה, כולל כנראה ברפיח. והשילוב הזה הוא חשוב, ולכן מי שאומר, תעצרו הכל בלי הסכם או בלי עסקה, הוא פשוט חוטא לאמת. אבל זה היבט אחד. אוקיי, okay, כלומר הממשלה צודקת בכך שאנחנו בעצם חייבים להיכנס לרפיח כדי להמשיך להפעיל את הלחץ הצבאי, ורק הלחץ הצבאי בעצם ישחרר את החטופים. אבל... מאז, ש... מאז שנאמר לנו הדבר הזה, לראשונה, לאחר עסקת החטופים הראשונה, עברו בערך ארבעה חודשים, ארבעה-חמישה חודשים, אנחנו לא רואים שהלחץ הזה, נכנסנו לעוד מקומות, ועכשיו אנחנו מתחילים את הפעולה ברפיח, אנחנו לא רואים שבאמת הלחץ הזה מצליח להביא לעוד עסקה, יכול להיות שבעצם המטרה השנייה גוברת על המטרה הראשונה של המלחמה, זאת אומרת, פירוק היכולות של חמאס גם על חשבון חיי החטופים. אני, אני רוצה להדגיש שני דברים. העובדה שעד עכשיו לא שוחררו עוד חטופים אחרי העסקה הראשונה לא אומרת שהדרך הזאת לא נכונה. היא אומרת שהמטרה עדיין לא הושגה. לא. אבל זה צריך להיות משולב עם מאמץ מדיני, והמאמץ המדיני הוא המאמץ של ישראל לבוא ולהגיד אל מול סנוואר, וכשכל העולם ישמע, אנחנו מוכנים להפסיק את המלחמה. צריך להגיד לא מה לא, אלא מה כן. אנחנו מוכנים להפסיק את המלחמה, אבל התנאים שלנו זה שחרור החטופים. וכרגע, מאחר וחמאס לא מסכים לשחרר את החטופים, אנחנו לא מסכימים ש... ל... לעצור את המלחמה. ישראל תוכל, ופה אני רוצה להגיד משהו חד משמעית, ישראל תוכל לחדש את הלחימה בתנאים שהיא חושבת שהם נכונים ומתאימים לה, פחות או יותר מתי שהיא תרצה ובאופן שהיא תרצה. זה, ו... לא, זה לא מסתדר אבל עם, עם הדרישות ה... של חמאס. זאת אומרת, אם אנחנו... הרי חמאס ידרוש ערובות לכך שהלחימה לא תחודש, הרי למה לא לעשות עסקה אם מחר מחרתיים אנחנו שוב מתחילים את הלחימה, זה סלע המחלוקת. תראו, מה... א', אני לא מציע להתייחס לכל מה שחמאס אומר, כאילו זה דברים שנשלפו מהתנ״ך ויחזרו לשם אחרי שמישהו יגיד אותם. חמאס דורש הצהרה ישראלית שתופסק הלחימה. וביטחונות. ישראל יכולה להכריז על הפסקת המלחמה. בזה שישראל אומרת שהיא מפסיקה את המלחמה, היא לא אומרת שבעתיד, אם ייווצרו תנאים שיחייבו אותה, היא לא תחדש אותה. ופה צריך להבין, יש פה אה, עניינים של משא ומתן, יש פה גם טקטיקות של משא ומתן וגם אסטרטגיה של משא ומתן, אבל זה לא מספיק. ואני רוצה אה, להגיד משהו, כי העסקה, היא משרתת את שחרור החטופים. אז אני לא מבין, אם המחיר הוא בעצם לא מחיר, כי אנחנו נוכל לחדש את הלחימה בכל שלב, והרי זה מה שהממשלה טוענת שמונע ממנה לעשות את העסקה, שזה בעצם יעצור את הלחימה ולא נשיג את מטרות המלחמה, שזה מיטוט שלטון חמאס. אז מה הבעיה שלה? מה העיכוב? למה שלא ירצו ללכת לספקה כזאת? משהו לא מסתדר בעיקרון. השאלה שלך היא אה, ממש במקום, והתשובה היא אה, אה, כוללת שני שמות, בן גביר וסמוטריץ'. שני החבר'ה האלה, אין להם מושג איך העסק עובד באמת. אה, הם אה, מדברים במונחים כמו ילדים קטנים. הם מדברים במונחים של להפסיק, לנצח, כל מיני דברים כאלה מוחלטים. זה כמו, הם חושבים שבאיזשהו משחק אה, ג'ודו, מי אה, אה, משיג אה, איפון אה, על השני. המלחמה בכלל, ומדיניות של מדינה בכלל, זה נושא מורכב, אין בו דברים מוחלטים. ולכן באמת, אתה שאלה טובה. למה ישראל, אם זה ככה, למה ישראל לא אומרת את זה? ויותר מזה, זה גם תנאי, ועל זה עוד לא דיברנו, למה יקרה ברצועת עזה בהמשך, שזה באמת הדבר שאמור להעסיק אותנו יותר אפילו מהדברים הטקטיים הנקודתיים. כי בוא נגיד שבאמת כל הש... החטופים ישוחררו, אוקיי? Mm -hmm. ובוא נגיד שעצרנו את הלחימה. מה הלאה? הסיפור הזה כרגע מעכב את כל התהליך. יותר מזה, הסיפור הזה גם מונע לחצים על החמאס לפעול בכיוונים שכרגע הזכרנו. מדוע? כי אחרי שישראל... הצליחו לחלץ את זה מפי, מפיו של ראש הממשלה, שלא ישראל תשלוט ביטחונית ברצועת עזה, וגם זה הוא חטף משני הקנדידטים אצלו בממשלה. ראש הממשלה מסרב להגיד שבעתיד מי שישלוט וינהל את רצועת עזה הוא מתוקף מנדט או ריפוי כוח של גורם פלסטיני. אוקיי, okay, אז פה אתה הכנסת את פרמטר חדש למשוואה. אנחנו דיברנו כרגע רק על העניין של עסקת חטופים. אולי צריך לציין ולהסביר גם למאזינים שלנו, שאנחנו מדברים על כך שאם יוצאים לעסקת חטופים, לא מדובר רק בהפסקת הלחימה תנועות החזרת החטופים, אלא יש פה איזושהי מעטפת מדינית כוללת שישראל צריכה להסכים לה, או לפחות להיכנס לאיזשהו דיון אליה. זה לא שישראל צריכה להסכים לה, ישראל צריכה ליזום אותה. <coughs> מאחר וישראל לא יוזמת אותה, קורה משהו שאנחנו לומדים בכל ספר הכי בסיסי. היתרון ליוזם, מי שלא יוזם, הוא כל הזמן מגיב. וכשהוא כל הזמן מגיב, היד שלו היא על התחתונה. עכשיו, יש יוזמה, ליוזמה קוראים יוזמת ביידן. מה ביידן בעצם אומר, ביידן, נשיא ארה״ב, כן? נשיא ארה״ב בא ואומר, תראו, אנחנו רוצים לשחרר את החטופים, אנחנו רוצים לא לפגוע מעבר לנדרש בתושבי רצועת עזה, שניים פסיק אחד או שניים... מיליון איש. אנחנו אבל רוצים יותר מזה. אנחנו רוצים, אנחנו זה, זה ארצות הברית, זה העולם, אבל זה גם האינטרס של כל השחקנים, כולל מדינת ישראל. אנחנו רוצים לנצל את המשבר, זה גם כן אחד מהדברים שאמורים להבין. יש משבר קשה, אנחנו משלמים מחירים קשים, בואו ננסה אבל להפיק מזה גם דברים טובים. בא נשיא ארצות הברית ואומר, בואו ננצל את כל הסוגיה הזאת. גם כדי להשיג את מה שדיברנו עליהם כבר, הדברים שדיברנו עליהם על כבר. על עסקת חטופים. חטופים, והפסקת הלחימה. אנחנו גם כן לא נהנים מזה שנלחמים ואנחנו מאבדים לוחמים וכך הלאה, בתנאי שאנחנו משיגים את המטרות. בא ביידן ואומר, רבותיי, יש פה הזדמנות שבאותו עניין אפשר להשיג עוד שני הישגים סופר משמעותיים. אחד, שמי שישלוט ברצועת עזה, וזה יישום אחת משתי מטרות המלחמה, מי שישלוט ברצועת עזה לא יהיה חמאס. אלא יהיה גורם אחר, שאיננו חמאס, מטרה אחת, וההישג השני שמונח על השולחן זה הסדר אזורי מול שחקנים נוספים במזרח התיכון, כל הזמן מדברים על סעודיה, אבל זה לא רק סעודיה, אם זה יהיה, התמונה של המזרח התיכון תהיה שונה. במה היא תהיה שונה? לא רק בזה שיהיה לנו עסקה עם סעודיה, ויש אנשים שמתרגמים עסקה עם סעודיה. כי יהיה לנו מסחר איתם, וניסה אולי לבקר שם, וכך הלאה. זה מעבר לזה, זה מדובר ממש כאילו בשותפות אסטרטגית ביטחונית. כן, אבל מה הסיפור הגדול? מה האתגר הגדול? למה כל כך חשוב, במיוחד עכשיו, התמונה, השינוי של התמונה האזורית? כי אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו, מי עומד מאחורי כל מה שקורה מסביב בכל האזור? ודיברנו רק על... איראן. איראן. בעצם, בא נשיא ארה״ב ואומר, רבותיי, יש צורך חיוני עבור המזרח התיכון, עבור העולם ועבור מדינת ישראל, לייצר קואליציה אזורית כנגד איראן. זאת אומרת, הקואליציה הזאת היא מי שאמור לבלום את איראן בהיבטים השונים. אה, אה, ראש ממשלת ישראל המון שנים הכיל אה, את הציבור הישראלי, במידה מסוימת בצדק, אבל לא רק, בכך שאיראן זה הסיפור הגרעיני, ואת כל המשאבים יפנו לשם. אבל איראן זה לא הסיפור הגרעיני רק, איראן זה גם כל הסיפור האזורי, ואנחנו רואים החל מ-7 באוקטובר, את העובדה שאיראן בנתה יכולות כדי לפגוע בנו עוד פני הסיפור. לאיים עלינו גם, לאיים עלינו שגם לא מראש ניזום את... מעבר לזה, הסיפור הגרעיני הוא איום, כי מי שמפעיל גרעין הוא מפסיד בסוף. כל הרעיון הגרעיני, בהבדל מדברים אחרים, זה האיום. אל תתעסקו איתי, כי יש לי יכולת. אבל איראן בנתה ומפעילה בפועל, אנחנו יודעים לזה בימים אלה, מפעילה נגד מדינת ישראל מערכה. מצפון, ממרכז, מדרום, מעיראק, מכל הכיוונים. זה נושא שהדגש של ראש ממשלת ישראל בכל העשרות שנים האחרונות, או 15 שנה לפחות, הזניח במידה רבה, לא שלא עשינו הרבה דברים. לא, בעיקר הלך לנאום uh, במקומות שונים כנגד ההסכם, אבל בפועל לא נעשה שום דבר כדי לבלום את הציר הזה. התעסק, אולי... לא רק שלא נעשה שום דבר, אני שמעתי בדרך לפה הבוקר נתון שבאיראן יש היום חומר בקיע, פי שלושים ממה שהיה מותר לה על פי ההסכם, שראש ממשלת ישראל הוא אחד האשמים הגדולים שיצאו מההסכם, שארצות הברית בראשות טראמפ בזמנו יצאה מההסכם. זאת אומרת, ההתרכזות בנושא הגרעיני יש לה חשיבות, אבל מי שמתעסק רק בזה הזניח את כל השאר. וראינו מה קורה, ואני אומר עוד פעם, הסיפור... זה את כל הזירות, אתה מתכוון. זירות שבעצם ממומנות על ידי איראן, שהאידיאולוגיה שבעצם היא מנסה לייצא מחוץ לאיראן, זה אידיאולוגיית המהפכה האסלאמית, הג'יהאדיסטית, והיא מנסה בעצם לשלוח את הזרועות לכל המדינות במרחב, גם כדי להחליש את ישראל, אבל גם כדי להשיג השפעה באותן מדינות. תראו, העניין הוא אזורי, הוא אסטרטגי. העניין הגרעיני, כמה שהוא נראה לנו גדול, העיסוק רק בעניין הגרעיני, זאת הסתכלות טקטית ולא, ולא אסטרטגית. אבל בואו לא ניכנס רגע למוטיבציה האיראנית ומה הסדרה עדיפויות שלהם, ולכן נבין קצת יותר טוב מה קורה לנו מסביב. תראו, איראן אה, השתמשה בחמאס ובמה שקורה ברצועת עזה לטובתה, ולכן היא סייעה מאוד לחמאס, בעיקר לג'יהאד האסלאמי וגם לחמאס. אבל מבחינת איראן, רצועת עזה וחמאס ברצועת עזה, התפקיד שלהם באסטרטגיה האיראנית הפונדמנטליסטית. הפירוש למילה פונדמנטליסט זה אומר שינוי המציאות. זה לא שינוי טקטי, זה שינוי כל התמונה. הרעיון האיראני הבסיסי הוא להגיע למצב, בסוף בסוף בסוף, הם מבינים שזה לא יקרה בעשרים שנה הקרובות, אבל המטרה האידיאולוגית ארוכת הטווח שלהם זה להגיע למצב שכל העולם יהיה תחת שליטה אסלאמית ואני מדגיש, זה לא אסלאמי עיראקי, זה אסלאמי שיעי. עכשיו החמאס הוא ארגון סוני. החמאס, התפקיד שלו בעיני האיראנים, היה להטריד את ישראל, לפעמים בעצימות נמוכה כמו שעשו במשך שנים, ולפעמים בעצימות גדולה, דבר, דבר שהביא למבצעים, והדוגמה הכי בולטת כמובן זה מה שקרה ב-7 באוקטובר. אבל זאת, זה התפקיד שלהם, להטריד את מדינת ישראל. הסיפור של החיזבאללה וסיפור לבנון, הוא סיפור אחר לגמרי מבחינת האיראנים. מבחינת איראן, החשיבות של לבנון והחיזבאללה ששולט בלבנון היא פי אלף יותר גדולה מסיפור החמאס. למה? כי לבנון היא נקודה על הקו שמתחיל באיראן, עובר לעיראק, עובר לסוריה, עובר ללבנון, עובר לנמלים בים התיכון, ומשם פתוח להם לאירופה, לצפון אפריקה, ומשם אפשר להגיע גם למקומות אחרים. ולכן מבחינתם, הסיפור הלבנוני הוא פי אלף יותר חשוב. מאחר וכך, הם לא מתכוונים לפוצץ את הסיפור הלבנוני, והם מבינים מה יקרה בלבנון כשתהיה מלחמה בין ישראל ללבנון, ואני תמיד מדגיש, גם ברעיונות, מה שקורה בזירה הלבנונית מבחינתנו כבר שמונה חודשים, זה לא מלחמה. כשתהיה מלחמה, זה ייראה פי אלף יותר חמור, גם מבחינת הנזקים בישראל, אבל גם בלבנון. איראן מבינה את זה היטב, והיא לא רוצה להפסיד את הקלף הזה בלבנון, והיא לא רוצה להפסיד את הכלב שנקרא חיזבאללה, ולכן הם מוכנים לעשות את מה שהם עושים בגבול הצפון, לפגוע בנו, אבל זה לא האינטנסיביות שהם יכולים, כי הם לא רוצים להביא לנלחמה. וזה בהבדל ממה שקורה בחמאס. לא באינטנסיביות, אבל עדיין אנחנו משתקים לנו את, את הצפון. תראו, 200 אלף אנשים בערך מפונים מהאזור הזה, איבדנו את הריבונות שם, זה משהו שהוא אולי מגדירים את זה שזה לא בעצימות גבוהה, אבל מבחינת מה שקורה שם, אנחנו מתפרקת שם החברה. בוא נגיד ככה, מה שקורה בצפון הוא רע מאוד, אוקיי? <אח> אבל זה עדיין לא מלחמה. כי תמיד צריך לזכור מה האלטרנטיבה. כשתהיה מלחמה בצפון, הנזק בישראל היא יותר גדול ממה שאמרת עכשיו, ואתה צודק בכל מילה. הנזק היא יותר גדול, ולא רק בצפון, אבל הנזק היא יותר גדול גם בלבנון. אז הסברתי מדוע לאיראנים אין אינטרס להגביה את הלהבות, ולכן האיראנים כרגע מנסים ועושים את מה שהם חושבים, שהוא מספיק בגלל בישראל, אבל מבלי להביא את ישראל למצב שהיא תיאלץ לפתוח במלחמה כוללת בלבנון. נכון, הם משחקים את המשחק הזה, זאת אומרת להגביר את הלהבות עד לגובה ש... שזה לא מפוצץ את העסק. יש פה אלמנט נוסף. זה האם המדינה נותנת את הגיבוי האזרחי ליישובים האלה שהם תחת איום? מה זה הגיבוי האזרחי? זה שירותי בריאות, זה שירותי אה, חינוך, זה שירותי מסחר, זה לייצר את התנאים. זאת אומרת, יש את הבעיה הביטחונית, היא עובדה. היא יותר חריפה, היא פחות חריפה, תלוי במרחק ותלוי במקום. כלומר, אני מבחינתו, אני... המצב שאנחנו פינינו מיוזמתנו זה ופינינו זה... לו את השטח, זה רק שירת אותו, זה... כי גם מבחינת הנזק והתודעה שהוא מצליח לייצר בתוך האוכלוסייה אצלנו בישראל, הוא מייצר מקסימום מתח ולחץ, במינימום, לצורך העניין, נפגעים ו... זה, me, זה משרת אותו, ולכן, ולכן, מדינת ישראל, ופה הייתי אומר לראשי המועצות האזוריות, גם אמרתי להם את זה בכמה הזדמנויות, עיקר המאמץ שלכם צריך להיות לא להסביר לצה״ל ולמדינת ישראל איך לנהל את הביטחון, אלא עיקר המאמץ שלכם צריך להיות לדרוש ממשלה שעד עכשיו עוד לא הקימה אה, אה, ארגון שאמור לטפל בזה בכלל, אני לא מדבר כבר על תקציבים, לדרוש מהם, תנו את השירותים האזרחיים. בסיפור הזה כל הכוחות וכל האפשרויות הם בעידן של ממשלת ישראל. Mm -hmm. זה לא מותנה בתגובה של החמאס, של החיזבאללה, ולא בשום דבר. ובעניין הזה אני רוצה להגיד, מדינת ישראל... פועלת בצורה שהיא בעיניי מחפירה. יש לזה המון סיבות, אחת הסיבות, דרך אגב, עוד פעם, אם אני עושה זום-אאוט רגע, בזמנו, מדינת ישראל הקימה, הייתי אפילו אחד מהמובילים מה, של המהלך הזה, משרד ממשלתי מיוחד, שכל תפקידו היה לטפל בהיערכות ובניהול של מדינת, של העורף האזרחי בחירום. בטעות קראו לו זה הגנת העורף, למרות שהמשרד הזה לא היה אמור לטפל בהגנה, אלא היה אמור לטפל בעורף האזרחיים, כן. באופן האזרחי, בסוגיות האזרחיות, לא בחלק של ההגנה על החלק הזה, זה הצבא. והמשרד הזה פורק מסיבות פוליטיות ואישיות. בסדר, ש... אנחנו רואים, זה חלק ממגמה כללית של כל הממשלות האחרונות שהיו במדינת ישראל, שפשוט פירקו את השירות הציבורי, השאירו אותו נטול יכולות, מיובש. אנחנו רואים שגם היום, כשצריך להקים מנהלות כאלו, אין בעצם מאיפה להקים אותן, אין את הרצון, את המוטיבציה, והתקציבים, אנחנו יודעים לאיפה הם הולכים. הם הולכים... לצרכים קואליציוניים, לצרכים סקטוריאליים, וככה אנחנו נראים. אבל, ברשותך, אני מרגיש שקצת התמקדנו יותר מדי בנושא של הצפון. אני רציתי בעיקר שבמפגש הזה אנחנו ננסה לנתח בעצם את המהלך המדיני. המהלך המדיני הזה שאמרנו, שמצד אחד הוא מביא להפסקת הלחימה, ב, לפי מה שאנחנו למדים מהדברים שאתה אומר, הפסקת הלחימה, אבל עם אפשרות של ישראל לחדש אותה כשיהיו תנאים נכונים. ובטח ישמר לנו איזשהו מרחב של פעולה. שיהיה איום. כן, כש... כאשר יהיה איום. הוא יחזיר את ה... זה יכלול בתוכו עסקת חטופים, ועל השולחן מונחת מה שנקרא העסקה הסעודית שארצות <אז> הברית, <אז> הברית, הברית מובילה אותה, או ארצות הברית נותנת את חסותה אליה, שהיא תכלול בעצם שתי יתרונות משמעותיים לישראל. דבר ראשון, חיבור לציר המדינות המתונות באזור, בראשם סעודיה, שיכולות לעבוד לא רק... לא רק יחזק את המעמד האסטרטגי שלנו באזור מבחינה כלכלית מבחינת המעמד שלנו, ממש שותפות אסטרטגית ביטחונית. ראינו איך השיתוף פעולה הזה בא לידי ביטוי במתקפת הכטב"מים והטילים האיראנים, כאשר בעצם אנחנו קיבלנו הגנה אווירית, לפחות שימוש במכ"מים ואפשרויות איכון של, ה של אותם שיגורים שבאו לקראתנו. ובעצם אנחנו יכולים בתוך ההסכם זה לחזק את הקשר הזה ואת הברית הזאת איתנו, ויתרון נוסף זה להכניס גורם שלטוני לרצועה, שהוא יהיה גורם שלטוני שנוכל לחבר אותו לציר המדינות המתונות. זאת אומרת, לה להוציא את הפלסטינים מההשפעה האיראנית הג'יהאדיסטית של ייצוא המהפכה. בוא, בוא <אז> נגיד קצת יותר פרטים בדיוק על השאלה. כן, אז זהו, אז, זה, אז אני, אני אשמח באמת שאם תוכל אתה מהזווית מהרקע והניסיון שלך הצבאי והביטחוני, שבאמת ת, תנסה לפרט לנו שוב בצורה שהמאזינים יוכלו להבין. תחשוב, אנחנו מציפים אותם כרגע בהמון אינפורמציה, המון חומר, אנשים שומעים הסכם אזורי, ההסכם של ביידן, הם לא מבינים בדיוק איך הדבר הזה נראה במציאות ביום-יום, איך זה יכול לשמר את הביטחון שלנו, איך זה מבטיח שלא נותקף שוב, איך זה מבטיח שחמאס לא יתעצם, איך, האם בכלל אפשר לסמוך על מדינות ערביות שאתמול שאת, לא, לא שמענו עליהן אפילו, סעודיה לצורך העניין, איזה עוד מדינות אנחנו מדברים, מרוקו? מה, מה בדיוק על השולחן? בוא נדבר על קצר טווח וארוך טווח. כן. או, או יותר אופרטיבי ויותר אסטרטגי. כן. נתחיל דווקא ברמה האסטרטגית. תראה, היצירה של הברית האזורית כנגד האיום האיראני היא בעלת חשיבות אדירה לא רק בנושא הביטחוני ולא רק בנושאים האזרחיים, אלא בנושאים של מדיניות חוץ. אנחנו צריכים לזכור מה שאנחנו רואים כרגע בבית הדין, מה שאנחנו רואים באו"ם. כל הדברים האלה מחוברים. ישראל לא יכולה להיות, להתנהג ולחשוב ולפעול כאילו היא מדינה תאי באמצע האוקיינוס ולכן אנחנו לא משפיעים ולא מושפעים משום דבר. אין דבר כזה, אין מדינה כזאת. אפילו ארה״ב שהיא המדינה הכי חזקה והכי משפיעה בעולם גם היא מותנית לא רק בסוגיות פנים אלא גם בסוגיות חוץ תראו למשל את הדיון כרגע, ממש בימים אלה, בין ארה״ב לבין האירופאים בסוגיה האיראנית. אפילו ארה״ב מושפעת ישראל, גם היא זקוקה לפרית עם שותפים, גם בנושאים הביטחוניים, אבל לא רק בנושאים הביטחוניים, לטובת הביטחון הלאומי שלנו. ביטחון לאומי זה המרכיב של הביטחון הפיזי, של העוצמה של החברה והכלכלה במדינת ישראל, של הסוגיה והמעמד המדיני של מדינת ישראל. והסוגיה של המשאבים. מכל הבחינות האלה, אנחנו זקוקים לבעלי ברית, אנחנו זקוקים לשותפים. אף אחד לא משתף פעולה עם מישהו שהוא לא מקבל ממנו משהו בתמורה. והמשהו בתמורה שישראל יכולה לתת לכל המדינות האלה, היא תמורה שחלקה אזרחית, טכנולוגית, הובלה בדברים נוספים, וגם ביטחונית. מה שראינו באותו אה, לילה של התקיפה האיראנית, זה שיתוף פעולה שאיננו רק בעירותים או לא עירותים. מבלי להיכנס לפרטים, כי רוב הדברים אנחנו לא באמת יודעים. זה שיתוף פעולה ערכי, זה שיתוף פעולה באינטרסים של מדיניות החוץ של המדינות האלה, כי הן לא היו פועלות אם זה היה מנוגד לאינטרסים של מדיניות החוץ שלהן. זה שיתוף פעולה מודיעיני על מה באמת קורה, זה לא רק מודיעין טקטי, זה גם מודיעין אסטרטגי. אנחנו זקוקים לזה כי בלי זה מדינת ישראל לא מסוגלת להמשיך להיות מדינה מתקדמת אם בכלל. בשביל זה אנחנו צריכים את ארה״ב, זה נכון? אבל לא רק את ארצות הברית. עכשיו המדינות האזור באזור פה, הן מדינות מאוד משמעותיות לנו בחיי היום-יום. אני אתן דוגמה שאולי בעיניי היא הדוגמה הכי חשובה, וזה ירדן. תראו, אנחנו, הממשלה הנוכחית דיברה נגד ירדן, עיר ערה את היציבות בירדן, כל מה שהירדני והמצרים ביקשו, אנחנו שכחנו את זה כבר, בתחילת האירוע, כדי שהם ייכנסו לסיפור וינסו לעזור, זה שראש ממשלת ישראל יגיד בניגוד למה שטוענים שזאת המדיניות שלו, שאין למדינת ישראל כוונה שפלסטינים מרצועת עזה או מיהודה ושומרון יברחו או יעברו לירדן ולמצרים. ראש ממשלת ישראל סירב להגיד את זה. ומבחינת ירדן למשל, וגם מצרים, אבל בעיקר ירדן, זו סוגיה קריטית מדוע ירדן בנויה מ-70% פלסטינים. <coughs> עכשיו בוא נגיד מה האינטרס של ישראל. רבותיי, העובדה שלאורך הגבול הירדני אין כמעט כוחות של צה"ל מצביעה על זה שהגורם המשמעותי ביותר בביטחון, בזירה המזרחית שלנו, בינינו ובין ירדן, זה הירדנים. אם אנחנו נגיע למצב שהשלטון בירדן יתערער, אנחנו נגיע למצב שממזרח לנו לאורך הגבול הכי ארוך שלנו תהיה מדינה עוינת לנו. עם 70 אחוז פלסטינים שרוצים לפגוע בנו. אנשים אבל... קצת שוכחים בעצם את ההישג של ההסכם הזה. מרגע שנחתם הסכם השלום עם ירדן, זה כאילו משהו שהוא נתון ולוקחים את זה כמובן מאליו. זה בדיוק הסיפור. אין משהו שהוא סטטי. אם אנחנו לא כל הזמן מתחזקים ומייצרים אינטרסים גם לצד השני להשתתף ולעזור לנו, אם אנחנו משדרים דברים הפוכים, אנחנו מערערים את היסודות של השלטון הירדני. ואנחנו מראים את היסודות, אחד היסודות החשובים ביותר בביטחון מדינת ישראל. זה עניין של סדרי עדיפויות. אנחנו צריכים להבין, אין, למדינת ישראל אין את היכולת להילחם בכל העולם, כל הזמן, בכל האמצעים. ולכן כל הזמן אנחנו עסוקים, ומקבלי ההחלטות עסוקים, בסדרי עדיפויות, גם בדברים הטקטיים שאולי יותר מובנים לכולם, איפה מרכזים את הכוחות, וגם בדברים היותר גדולים. אז אני, אני רוצה עוד פעם, בואו בוא, קצת נור, נוריד את השיח לרמה היותר פשוטה. אז אנחנו אומרים... שבסוף יש לנו uh, אינטרסים בכל המרחב, גם עם מדינות שכבר יש לנו הסכם שלום. זאת אומרת, גם ההסכמי שלום הנוכחים עם מצרים ועם ירדן, זה משהו שאסור לקחת אותו כמובן מאליו. צריך לתחזק אותו. וצריך לתחזק אותו, והוא קשור להסכם הזה שנמצא על השולחן. מדוע ירדן ומצרים כל כך uh, רוצות ודוחפות לכיוון של ההסכם הזה? המדינות האלה רוצות שהמלחמה תפ תפסיק ושהמתח במזרח התיכון ירד. מדוע? כי זה פוגע ב... יציבות השלטונית הפנימית אצלהם, כמו בכל מדינה דרך אגב, גם פה. ואפילו ארצות הברית סוערת. בוודאי. ולכן, הן מאוד רוצות להגיע להפסקת הלחימה. הן מאוד רוצות להגיע לכך שהחמאס לא ישלוט. כי החמאס, הרעיון הפונדמנטליסטי, גם האיראני, אבל אפילו החמאסי, שאומר לשנות את המציאות, להפוך, רבותיי, החמאס הוא האויב של השלטון ושל האומה המצרית והירדנית. באותה רמה, פחות או יותר, כמונו. אבל מה? לא נוח לו להגיד את זה בפרונט. אז אנחנו בפרונט, <אח> הוא נלחם בנו, אבל בעצם הוא מהווה איום. על ירדן ועל מצרים. זאת אומרת, הן גם רוצות לראות את חמאס יורד מהשלטון, ולשיטתן, הפסקת הלחימה והכנסת גורם... בוודאי. צד שלישי, צד שלישי, או הרשות הפלסטינית בקונסטלציה כזו אחרת, שאני אשמח שגם תפרט עליה. וגם זמננו מתקצר, אז אני אשמח ש... בוא נדבר ש... בדיוק בדיוק. אז בואו בוא ננסה להבין מה, מה בעצם אותה הצעה, איזה סוג של שלטון אנחנו מציעים בתוך הרצועה, ואיך זה מבטיח לנו את הביטחון. תראו, דבר ראשון, עוד לפני של לא יכולים להיות נורבגים, הם צריכים להיות כוחות ערביים מהאזור. כדי שזה יקרה, מדינת ישראל צריכה להגיד, וזה התנאי שלהם, מהסיבות שכבר פירטתי, שבארוך טווח נכנסים למהלך, זה לא פתרון עכשיו, שתי מדינות, בואו נחתום, נלך הביתה. מדובר במהלך שיקח שנים, אבל צריך להתחיל בו, ולא לעשות דברים שמונעים אותו. והם מבקשים שמדינת ישראל תגיד, שבארוך טווח ברור לה שמי שישלוט ברצועת עזה, מי שישלוט ב-2.1 או 2 מיליון פלסטיני ברצועת עזה, זה גורם פלסטיני. אנחנו אפילו לא צריכים להגיד את המילה רשות פלסטינית. מדוע? כי איך בדיוק הפתרון הזה ייראה, זה תוצר של התהליך. כן, זה לעתיד. זה חזון המועד. כדי שהמדינות האלה יסכימו, דבר ראשון, לשלוח אנשים שלהם כרגע, בטווח המיידי, לרצועת עזה, צריכים להיות כמה תנאים. בלי זה הם לא מוכנים. אחד, שהמלחמה תיגמר. ושתיים, שמדינת ישראל תגיד את מה שאמרתי עכשיו. עכשיו, מי שיכול מבחינתם להזמין אותם לרצועת עזה, זה לא מדינת ישראל שהיא מבחינתם הכובש, אלא זה הרשות הפלסטינית שהיא הגוף הפלסטיני. כן, אבל ישראל צריכה לאפשר את זה לצורך העניין. ישראל צריכה לא רק לאפשר, היא צריכה גם להגיד, רבותיי, זה יביא אותנו לכניסה לתהליך שבסיומו יהיה שלטון אחר. אבל השלטון הזה הוא לא יהיה נורבגי. והוא לא יהיה כיבוש מצרי, אלא הוא יהיה פלסטיני. הדיון הגדול צריך להיות... לא, אבל אתה אומר פלס... הוא יהיה, אולי יהיה גורמים פלסטינים יהיו מעורבים בזה, אבל ההצעה כרגע היא להכניס כוחות צד שלישי לא ממצרים, מערב הסעודי. אני אומר, יש פה שני שלבים. בשלב הראשון, אין גורם פלסטיני, כולל הרשות הפלסטינית, שאיננו חמאס ומסוגל לשלוט ברצועת עזה. לכן, בשלב המיידי, מי שייכנס ויעשה את העבודה בשטח זה גורמים ערבים אחרים, אבל מקור הסמכות לכניסה שלהם. ההזמנה לכניסה שלהם צריכה להיות גורם פלסטיני יחד עם הכרזה ישראלית שלישראל ברור שבטווח הארוך יהיה תהליך שיעצב את איזה גורם פלסטיני בסוף, בעוד איקס שנים, ישלוט ברצועת עזה. הדיון, יש כאלה שאומרים לי, עזוב, זה בסוף יהיה מדינה ומדינה זה יהיה לצבא וכולי. זה פשוט לדעתי חוסר הבנה. יש מדינות בעולם מכל מיני סוגים. יש מדינות מאוד מתקדמות שלא שולטות בכל האלמנטים של המדינה. יש מדינות שלא שולטות במרחב האווירי שלהן, אלא אחרות. סינגפור למשל לא שולט במרחב האווירי שלה באופן מלא, אלא מלזיה אה, עושה את זה. המאמץ הישראלי צריך להיות לא במאבק נגד שליטה פלסטינית, אלא בעיצוב של מה זה השליטה הפלסטינית, איך זה ייראה, מה זה עושה, yeah. בתוך זה ביטחונות. וזה הדבר מבחינתנו. לא, מה זה הביטחונות האלה? אני רוצה להבין. כאילו, האם, כי, כי אתה יודע, בוא נגיד למאזין הממוצע ששומע עכשיו על כל הגורמים האלה, למה שאנחנו בעצם, איך אנחנו יכולים לסמוך עכשיו על מדינות כמו מצרים, ערב הסודית, שבאמת יצליחו לאכוף את החוק, יצליחו לוודא שחמאס לא חוזר לשלטון, יצליחו למנוע ולסכל פעולות טרור. אני מציע לכולנו, כמו אנשים מבוגרים, תמיד לזכור שיש הבדל בין מה קורה לבין החלומות שלנו. בחלומות שלנו, כל אחד יש לו חלום שלו, בחלומות שלי אני לא רואה מישהו לאורך הגבול איתי כשהוא עויין לי. הייתי רוצה שבגבולות איתי יהיו אנשים נחמדים מסוגים שונים. זה לא המצב, ולכן אנחנו צריכים לברור בין חלופות. החלופה האחת היא שליטה שלנו, דבר שהוא בלתי מתקבל לדעת מבחינת מדינת ישראל, אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו התנסינו... מה המשמעות של זה באמת? התנסינו בזה בלבנון. כשישראל שולטת במיליוני... אזרחים שהם עוינים לה, הם עוינים לה כי הם לא מוכנים להיות תחת שליטה זרה, כמו שאנחנו היינו מוכנים להיות תחת שליטה זרה. המשמעות היא אבדות קבועות, נזק כלכלי שמדינת ישראל בטווח הארוך לא יכולה לשאת. מדובר במצב שאזרחי ישראל לא יוכלו לחיות פה. עכשיו... אוקיי, okay, אז שנייה, אני רוצה, רוצה כרגע לצייר את התמונה כדי לראות אם אני מבין אותה נכון. כלומר, אם אנחנו לא הולכים על הסכם כזה, שהמשמעות שלו הכנסת גורם שלטוני חלופי לחמאס, שלפי דבריך אין ברירה, זה חייב להיות גורם פלסטיני גם, שהוא נמצא בתמונה. מקור הסמכות הוא פלסטיני, כמובן בתמיכה של מדינות ערב, שיכולים לסייע בכסף ובסיוע... באנשים על השטח. באנשים על השטח וגם בכסף של שיקום הרצועה. אתה אומר, מצב כזה שאנחנו לא הולכים על הסכם כזה, הוא בהכרח יוביל אותנו לשליטה צבאית אזרחית ברצועה. בוודאי. והוא יהיה מעשה דומה למה שקרה בעצם בלבנון אחרי מלחמת לבנון הראשונה, ששלטנו שם ברצועת הביטחון ובעצם דיממנו שם באופן קבוע. לא רק בלבנון, אני רוצה אולי לפתוח רגע חלון על רצועת עזה. הרבה מספרים סיפורים בנושא ההתנתקות. כאילו עד ההתנתקות היה שקף ושלווה, גידלו שם תותים yeah. והכל בסדר. רבותיי, עד היציאה ב-2015 מגוש קטיף, היו לנו אבדות. היו 8,500 ישראלים שגרו בתוך אז מיליון נקודה שלושה מיליון פלסטינים. מצב שהוא בלתי אפשרי, אנחנו צריכים להבין את זה. המשמעות הייתה, באופן מעשי, עובדות, mm -hmm. זה רקטות ברצועת עזה למדינת ישראל לפני ההתנתקות. אנשים מתארים את, את זה. האלה. חלקם יודע. לא יודעים את זה בכלל. והרוגים ישראלים, גם אזרחים וגם צבא, ברמה של כל שבוע... כל שבוע כל אני זוכר, אני שירתתי באותה תקופה <אז> גם באזור של בצבאות עזה, וזה היה פשוט... יותר מזה, גם החיים של הישראלים שהיו שם, הם היו נכנסים בשיירות מאובטחות, הם היו נכנסים, נוסעים בתוך תובלתיות אה, עם מיגון של 12 מילימטר פלדה מכל צד, ולמרות זה, היה לנו הרוגים ונפגעים ורקטות ברצועת עזה לפני שיצאנו ברצועת עזה. נכון, נכון. ולכן החלופה, מי שחושב שאם אנחנו נישאר שם, ונסכים אה, להוריד את רמת החיים שלנו, ונסכים לשלם עוד מיסים, ונסכים להעריך את השלום. יש לזה עלות כלכלית כמובן. ומעבר לזה, כזה. זה גם מחיר באבדות, ויותר מזה, זה פוגע בלגיטימציה של מדינת ישראל בזירה העולמית. וכבר דיברנו מדוע מדינת ישראל צריכה את הזירה העולמית. אני, אתה יודע, כשאני פוגש צעירים, ואני שואל אותם למה מדינות חוץ ולמה קשרים עם החוץ חשובים, אני מתחיל בזה שאני שואל אותם, תגידו, מה אכלתם בבוקר? והם אומרים לי שהם אפילו לחמניה שנעשית מקמח, ו-90 אחוז, או פחות או יותר משהו כזה, סדר גודל כזה, מהדגנים של מדינת ישראל מיובאים. אנחנו לא יכולים לחיות לבד כי אנחנו צודקים. <אח> אנחנו צריכים לייצר מציאות שהיא מאפשרת לנו לחיות בתוך הסביבה, והדבר החשוב ביותר ביצירת המציאות הזאת זה לייצר ברית אזורית. <אח> <אח> גם ביטחונית וגם אחרת. <אח> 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 אז אנחנו מבינים שגם העניין של הברית והשיתוף פעולה עם מדינות נוספות הוא הכרחי והוא רכיב. בסיסי לביטחון של ישראל, וגם שוב, אנחנו רואים את זה... לקיום של ישראל. לקיום של ישראל ולביטחון של ישראל, ואנחנו רואים את זה גם מתקיים בהסכמים שיש לנו עם ירדן ומצרים, שהם הסכמים שחד משמעית משרתים את הביטחון של ישראל, והם חיוניים לה. <אם> אני רוצה להבין פה בעצם, האם האם הממשלה הזאת, לדעתך, אם אנחנו מבינים שהיא לא הולכת להסכם כזה, זה נראה שכרגע מנסים לדחות ולמסמס. יכול להיות שיש לה תוכניות אחרות, יכול להיות שהתוכניות שלהן... אולי בעצם כן נשאר ברצועת עזה? מה ההערכה שלך לדבר הזה? לממשלה הזאת אין שום תוכנית. וראש הממשלה שלנו, לצערי, אני אומר את זה בכאב גדול, כי הוא ראש הממשלה גם שלי, ראש הממשלה לא רוצה שיהיה דיון בתוכנית. ולמה הוא לא רוצה? כי הוא חושב, ויכול להיות שהוא צודק, שבתוך הממשלה שלו יושבים שרים אה, ומפלגות בקואליציה שלו, שמבחינתם כאוס, שהיא ישראלית מלאה ברצועת עזה, עם כל הכאוס שכרגע תיארתי אותו, משרתת את מטרתם. מהי מטרתם? מי שרוצה להבין מהי מטרתם, מציע לו לקרוא את הספר של מי שהיום מכהן כשר האוצר שלנו, הוא עושה הרבה דברים נגד האוצר שלנו, אבל הוא שר האוצר, כתב ספר שבו הוא מתאר מה המציאות מבחינתו. הוא רוצה להביא למצב שיש פיצוץ מוחלט באזור, מתוך מחשבה שבתנאים של פיצוץ מוחלט, ישראל תוכל לעשות דברים שהיא לא יכולה לעשות כי לא נותנים לה. זה מה שכתוב בספר. זה מה שכתוב שם. זאת אומרת, אין פה סודות, ולכן ראש הממשלה יודע שזאת הממשלה שהוא הרכיב, ולכן הוא לא רוצה שיהיה דיון, ולכן אין תוכנית. השאלה שצריכה להישאל, היא מה יש לראש הממשלה בראש? מה הוא מתכנן שיקרה? לעניות דעתי, וזה לא רק דעתי, ונדמה לי שיש מספיק הוכחות לכך, ראש הממשלה מבחינתו מוכן לשלם כל מחיר, הוא לא טיפש, כי עם טיפשים קל להתעסק. הוא אדם חכם, הוא אדם מנוסה. הוא יודע, אני חושב, שמה שהסברתי פה קודם זה בדיוק מה שהולך לקרות, אבל מבחינתו יש מטרת-על מעבר לאינטרסים של מדינת ישראל. להישאר בשלטון. והמטרת-על שלו זה שהוא ימשיך להיות ראש ממשלה. ואני אגלה פה סוד שהוא לא כל כך סוד. ראש הממשלה אמר לאנשים מאוד בכירים, שישב איתם בארבע עיניים לאורך שנים, הוא אמר להם, תקשיבו, מדינת ישראל, אם אני לא ראש הממשלה, הולכת לאבדון. ולכן מבחינתו, הוא חייב להיות ראש הממשלה, הוא חושב על זה מסיבות ציוניות. ואם זה המצב, מבחינתו אין מחיר שלא נכון לשלם. וכשאנחנו מסתכלים עכשיו ממבט של ציפור על מה קורה, על לאן הוא מוביל את המדינה כבר די הרבה שנים, ובמיוחד בשמונה חודשים האחרונים, זה בדיוק עונה על, על תמונת המציאות שכרגע תיארתי. מבחינתו, גם בזירת הפנים, גם בשסע הפנימי, גם במאבק מול השותפים שלנו. בחוץ, גם ברצון לא לשתף פעולה עם הבעלי ברית הפוטנציאליים שלנו באזור, כולל עם אלה לי שיש לנו שלום, דיברנו על זה. כלומר, אתה, אתה חושב שהוא מבין שהדבר הזה, ההסכם הזה, הוא חיוני לביטחון של מדינת ישראל, אבל עצם כך שהשותפות הקואליציוניות שלו לא יאפשרו לו לעבור כזה, ללכת לכזה הסכם, או אפילו לדון בו, אז בעצם האסטרטגיה שלו היא לנסות להמשיך לנהל את העסק בלי באמת לייצר את הדיון על ההסכם <אח> הזה. אני לא פסיכולוג. אבל אני מציע לכולנו לא לנסות להיכנס לנפשו, אלא להסתכל על המציאות. מה שקורה לנו זה בדיוק מה שאמרתי. אתה רואה איך דברים שברור שהם פוגעים באינטרסים של מדינת ישראל נעשים בהובלתו, ואתה צריך לשאול את עצמך את השאלה, או שהוא לא מבין, או שהוא מבין. אני נותן לו את הקרדיט שהוא מבין, ואני חושב שהאינטרס שלו הוא האינטרס שכרגע הסברתי. ולכן, הוא מחכה שמשהו יקרה. חלק ממה שיקרה, למשל, זה הוא חושב שאם הוא יפגע בביידן והוא יעזור לטראמפ להיבחר, טראמפ יעזור לו לא לעשות את הדברים שנדמה לו שצריך לעשות. אבל מי זה טראמפ אנחנו יודעים. תקשיבו למה שטראמפ אומר אפילו בשבועות האחרונים. טראמפ אפילו יותר בדלן מבית בעניין הזה. מישהו, אתה קודם שאל, אמרת שאנשים שואלים אותך איך אפשר לסמוך. על uh, מדינות ערביות או על uh, אויבים שיהפכו להיות ידידים וכך הלאה. אף חברת ביטוח לא מבטחת שום דבר ולכן ישראל צריכה להיות חזקה. אבל כדי שישראל תהיה חזקה היא צריכה לעשות את מה שנדרש בחוזק של מדינה שאמרנו זה ארבעת המרכיבים זה לא רק כוח צבאי זה גם הקשר עם המדינות גם ההסדר האזורי כל הדברים האלה זה כדי שישראל תהיה חזקה. אם ישראל לא תהיה חזקה אף אחד לא יוכל להבטיח לנו את הביטחון שלנו גם הפיזי וגם האחר. ראש ממשלת ישראל מבחינתו מחכה שטראמפ יבחר, שהוא יבחר. אם אי אפשר לסמוך על מישהו אחר, על טראמפ, בוודאי ובוודאי אפשר לסמוך. כן. ולהגיד שטראמפ... זאת טראמפ... אומרת, יש, יש איזושהי תקווה שיעלה שלטון אחר, אולי זה גם משהו מוכר לשותפות הקואליציונית שלו, שיבחר ממשל אחר בארה״ב, ואז ירד מאיתנו הלחץ והכל יהיה בסדר. זה גם זה, וגם הוא מומחה. בלנסות למשל אנחנו, זמן. אנחנו, אנחנו יודעים, <אז> דחיינותו אומנותו. הוא מושך זמן בכל דבר, <אז> מתוך מחשבה שאם הזמן עובר, יכול להיות שפתאום משהו יקרה. אחד מהדברים שהוא חושב אולי שיקרה, אני לא פוליטיקאי, אני לא מומחה לפוליטיקה, אבל יכול להיות שהוא חושב גם שככל שהזמן עובר, אנשים פחות זוכרים, כמו שאנחנו באים בטענות לעולם, זה שהוא נכון. פחות זוכרים את השביעי באוקטובר. זה נכון, אנשים מתרגלים, לה... זה הפך להיות הנורמלי החדש. שאנשים פחות זוכרים מה קרה ומה הביא לזה. ומה שהביא לשביעי באוקטובר, חוץ מהבעיות המאוד קשות של השביעי באוקטובר עצמם, אבל מה שהביא לזה קודם, זה ההתעלמות של ראש ממשלת ישראל משך הרבה שנים מהצורך להיכנס לתהליך שבסוף בסוף בסוף יביא. לאיזשהו הסדר של היפרדות מהפלסטינים ואיך יראה ההסדר ואיזה ערובות ביטחוניות יהיו בתוכו זה תוצאה של התהליך אבל כדי שנגיע לתוצאה ואני סומך על ממשלת ישראל שתהיה בשלב ההוא לא חשוב מאיזה מפלגה היא תהיה ממשלת ישראל בשלב ההוא לא תחתום על הסכם שהיא תחשוב שהוא רע לה אבל אנחנו לצערי עושים הרבה מאוד דברים גם ביהודה ושומרון לא דיברנו על זה אבל ביהודה ושומרון נעשים המון דברים שמרחיקים את האפשרות להיכנס לתהליך. ואם אנחנו לא נכנסים לתהליך, אנחנו בעצם שוקעים יותר ויותר ויותר במציאות, שאתה קראת לקודם מדינה, מדינה אחת לשני עמים, או, או מדינה לאומית. אני אמרתי קודם, אני חוזר על זה. המציאות תהיה יותר חמורה ממדינה לאומית. יש פה איום קיומי על האופי של המדינה ועל עצם קיומה. מדינת ישראל, אם היא לא עושה את הדברים הנכונים, היא בעצם פוגעת בזכות קיום שלה וביכולת קיום, קיום שלה. בסדר גמור. אז אני רק אגיד שתנועת מפקדים שאתה עומד בראשה, מפקדים למען ביטחון ישראל, הוציאה באמת נייר עמדה מפורט, מסמך מדיניות עם כל ההמלצות למהלכים האזוריים שיסיימו את המלחמה. אתם מוזמנים... להיכנס לאתר של מפקדים, לראות את המסמך הזה, מסמך מאוד רציני, מאוד מפורט, מאוד מקיף. אנחנו בתנועה דרכנו גם מתייעצים תדיר עם תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, כדי לעצב את תפיסת העולם שלנו, ובהקשר הזה אני שמח שבאת לא, לאולפן היום להקליט את הפרק החשוב הזה, והגענו לסיום של הפרק. אז uh, תודה רבה לאלוף משנה במילואים איתמר יער, מנכ"ל תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, ולשעבר סגן ראש המועצה לביטחון לאומי. עד כאן הפרק השישי בפודקאסט היום שאחרי המלחמה, בהפקת תנועת דרכנו. הפודקאסט הוקלט באולפני הרדיו החברתי ברמת גן. אני גיא אתגר. נתראה בפרק הבא, ובינתיים מוזמנים לעקוב אחרינו בסושיאל ובפלטפורמת הפודקאסטים המועדפות עליכם. להתראות.